60 עד 90 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. לעתים בעת שנרקול אנו רואים גופים שקופים דמויי מדוזות מעוררי חשש. אך אל דאגה, אלו הן מסרקניות, בעל חיים השייך לעל מערכת הנבוביים, כלומר כמו המדוזה, אך ללא תאים צורבים. גופה השקוף והפשוט של המסרקנית ניסה עם זרמי המים ומערכת הריסים מסרקת את המים ומסיעה פלנקטון זעיר לעבר פיה. מבנה גופה של המסרקנית פשוט, שתי שכבות תאים וביניהם חומר ג'לטיני שמחזיק את מבנה גופה. קיימים מינים רבים של מסרקניות, מזעירות עד עשרות סנטימטרים. כדי ליהנות מיופיה של המסרקנית יש להסתכל עליה כך שהאור יאיר את מערכת הריסים המחזירים אור בשלל צבעי הקשת ויוצרים מופע מרעיב. המסרקניות המופיעות בעיקר באביב כאשר המים עשירים בפלנקטון, מספרן הרב עלול להקטין משמעותית את כמות הפלנקטון הזמינה לכלל היצורים וכן לסתום בגופן רשתות ומסננים.